שלום וברוכים הבאים שוב לסרטון שני. היום אני רוצה לדבר על שחרורה של הצעירה הישראלית נעמה יששכר מהכנה הרוסי. מאחר שטסה מהודו מרוסיה והייתה אמורה לטוס ארצה, נמצאו בתרמינה 9.6 גרם חשיש. יששכר נעצרה בכנה ברוסיה 10 חודשים ונגזרו עליה 7 שנות מאסר. ראש הממשלה בנימין נתניהו פעל לשחרורה, טס מרוסיה ונפגש עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין, והנשיא פוטין העניק לחנינה. יששכר חזרה עם ראש הממשלה ורעייתו ארצה במטוסו של ראש הממשלה. היא קיבלה מזון מיוצר על ידי חברות מזון ישראליות במטוס. יששכר חזרה לביתה בעיר רחובות. אוקיי, סיימנו. תודה שצפיתם בסרטון שני. תרשמו לערוץ, שתפו את הסרטון, תעשו לייק לסרטון, תגיבו ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.